כל עולם תחתון נחתם מהעולם העליון ממנו, ועל כן כל הצורות שיש בעולם העליון, בכל כמותם ואיכותם, נעתקים במלואם, ובאים גם כן בעולם התחתון, באופן שאין לך פרט של מציאות או של מקרה המציאות המצוי בעולם התחתון שלא תמצא כדוגמתו בעולם העליון ממנו, בצורה שווה, כמו בית טיפות של מים. ונקראים שורש וענף, כלומר שאותו הפרט הנמצא בעולם התחתון נבחן לבחינה של ענף, בערך הדוגמה שלה המצוי ועומד בעולם העליון, שהוא שורשו של הפרט התחתון, מפני שמשם נכתב ונתהווה פרט ההוא בעולם התחתון. וזהו כוונת חז"ל במה שאמרו, אין לך כל עשב מלמטה שאין לה מזל ושוטר מלמעלה שמכה אותה ואומר לה גדל. כלומר שהשורש הנקרא מזל מכריח אותה להיגדל ולקבל את כל תכונתו מבחינת כמותו ואיכותו, כמשפט החותם עם הנחתם עימנו. וזהו החוק של שורש וענף, הנוהג בכל הפרטים שבמציאות ושל מקרה המציאות, בכל עולם ועולם, ביחס העולם העליון ממנו. בעל הסולם, מהותה של חוכמת הקבלה.